אנחנו ליום להוקרת חיילי המילואים. בגיל 73, אחרי 5 עשורים, הוא עדיין משרת במילואים, מגיע לכל האימונים, ישן עם החיילים ונמצא איתם בקו הראשון. שלום לך, סגן אלוף גדעון לנגמן, רב חטיבת המילואים, הזקן, חטיבה 8. שלום רב וערב טוב. כנראה שאתה מאוד מאוד אוהב את המילואים, אם אתה ממשיך לעשות את זה כל כך הרבה שנים. אני בדיעבד אוהב, הייתי שמח אילו לא היו צריכים לעשות מילואים, אבל מצב שלנו במדינה שצריך לעשות מילואים, ואז אני אוהב. מה זה, אתה באמת ישן עם החיילים? מה זאת אומרת ישן? אני נמצא איתם, איפה שהם נמצאים, אני נמצא איתם. איפה המקום הכי מאתגר שהיית בו עם החיילים בזמן האחרון? השבוע היינו בצפון באיזשהו אימון, וישנו בתנאי שדה, והתאמנו, והיינו ביחד. מה בעצם התפקיד שלך? יש תפקיד מוגדר ויש תפקיד לא מוגדר שאני הגדרתי לעצמי. תפקיד מוגדר זה שהרב ילווה את היחידה שלו בכל המובנים מבחינה דתית, יספק את צורכי הדת ויעסוק בנושאים דתיים ויהיה עם החיילים. ואני במהלך השנים כבר צברתי ניסיון ואני נמצא עם החיילים. התנאי שלי להיות רב הוא היה שאני יוצא עם החיילים לכל תעסוקה ולכל אימון, ולא אומרים לי חסר ימם או דברים כאלה. כל יחידה בנפרד אני נמצא. התחלת את דרכך הצבאית בתור חובש דווקא, נכון? נכון מאוד. עוד לפני מלחמת ששת הימים הייתי חובש של הפלחן, פלוגת ההנדסה של החטיבה. כן. אחרי תקופה כל כך ארוכה שאתה מלווה את הצבא והצבא מלווה אותך, אתה יכול להגיד לנו איך לדעתך נראה הצבא של אז לעומת הצבא של היום? אנחנו היום במצב יותר טוב או פחות טוב? בהרבה מובנים הרבה יותר טוב. אם אני לוקח את כלי המלחמה שהיו לנו במלחמת ששת הימים, הכלים שלחמנו איתם, הזחלמים וכל הג'יפים המקרטעים האלה, ואני לוקח מה שיש לנו היום ביחידה שלנו, אז שני עולמות רחוקים אחד מאוד מהשני. תגיד, מניין אתה שואב את הכוחות, את תעצומות הנפש להיות ולהמשיך בשירות שלך? ראשית כל, מאשתי שתחיה. היא זו שממריצה אותי ונותנת לי את הכוח להמשיך. זה היא כנראה עושה את הוויתור הגדול. נכון. ב' מהמפקדים שלי במשך כל הדורות והחיילים שבחטיבה שלנו. יש לנו חיילים נהדרים שתענוג להיות איתם. אני מאוד מאוד נהנה שאני יכול להעניק להם. וגם לקבל מהם. והם לא הסכימו לוותר עליך, המח"טים, נכון? המח"טים לא הסכימו לוותר עליי. רק לפני חודשיים התמנה לנו מח"ט חדש, ובשיחה הראשונה שלו אמרתי... איזה מח"ט זה שלך אגב? מה זאת אומרת? איזה מח"ט? במספרים. במספרים ה-18, חי, חי. חי מח"טים עברת. שמו דרך אגב חובב, ואמרתי לו שהגימטריה של המילה חובב זה 18, אז הוא המח"ט ה-18 שלי. יפה, מה האימון הבא או התעסוקה הבאה? יש לנו שבוע הבא, עוד איזשהו אימון ותעסוקות, אנחנו לא יודעים, בהתאם לגרף של הצבא. אז חנוכה אתה עושה במילואים? חנוכה נעשה במילואים. אבל הכנות כבר עשינו בתחילת השבוע. יפה, עד מתי ממשיכים? אינני יודע. לא מדי הרבה זמן, לא מדי הרבה זמן. אתה אוהב את הכינוי הזקן, למרות שהוא ניתן לך על שמו? לא, לא, הזקן הוא לא. אני שאני מדבר עם חיילים חדשים בחטיבה, ואני אספר להם על מורקים ועל הקרבות שהשתתפתי בהם, אני אומר להם, החטיבה נקראת הזקן לא בגללי, אלא בגלל המפקד הראשון שלה, יצחק שדה. אז שלא יבלבלו, כי אתה צעיר לחלוטין. כן, כל הזקן הזה היה בן 56, אתה מבין? אני בן 73. אז מי הוא הזקן? ילדון. יצחק שדה. תודה רבה. תודה רבה לך. גם לכם, ערב טוב וכל טוב וברכות לכל חיילי המילואים ולכל חיילי צה"ל. אמן ואמן. תודה.